נמצא איתי דוקטור פיני נוימן, כירופרקט, וגם דניאל המקסימה, בתך היקרה. אז מה, מצחיק אותך. מה, אני? אנחנו באותו גיל, את זוכרת? בת כמה את? 35, בדיוק, שנה מתחתיי. אז מה, ילדים יכולים לעשות כירופרקטיקה, אומרים? כן. זה הפתיע אותי, הנתון. האמת שזה לא צריך להפתיע, זה מומלץ. לדעתי מה שקורה היום בעולם עומד בגדר רשלנות. אנחנו נותנים לילדים שלנו ולעמוד השדרה ולמערכת העצבית שלהם לעמוד בעומסים כל כך גדולים, החל מתהליך לידה, ובהמשך חייהם, הצעדים הראשונים, הנפילות על הישבן, המעידות, הנפילות אחורה, הנפילות מאופניים, המון מתחים פיזיים שמשפיעים על עמוד השדרה שלהם, ואלה בשנים... עתיקים ששוקלים המון. ואלה בשנים שעמוד השדרה שלהם מתפתח ומתייצב ומתעצב, ולמעשה כל מה שקורה במשך השנים האלה מוביל בסופו של דבר לפתולוגיה של גיל 30, 40, 50 ו-60, שבגילאים המאוחרים יותר אי אפשר לעשות הרבה עם זה, אלא להקל על הבן אדם. יש שחיקה של עמוד השדרה, יש למעלה מ-7,000 ניתוחים במדינת ישראל לבד של עמוד שדרה, ואנחנו יודעים שהדברים האלה אורכים המון זמן. וככל שנתחיל בגיל צעיר יותר, ככה אני מבינה ממך, ככה נזק יהיה קטן יותר? בוודאי. כי תהליך הלידה עצמו הוא מאוד טראומטי, הדברים האלה כבר נחקרו ותועדו לפני הרבה שנים. התהליך של המשיכה, של סיבוב הראש. ועמוד השדרה זוכר את זה? ועמוד השדרה לא רק שהוא זוכר, הוא גם חווה חוויה מאוד נוראה בהרבה מקרים, כיוון שיש קרעים, יש פגם, יש פגיעה בעמוד השדרה. חלק מהדברים היותר ראשיים זה מצוקת נשימה כבר עם הולדת התינוק. בשנים הראשונות, מה שכולנו מקבלים כמובן מאליו, שזה מחלות ילדים, זה דלקות אוזניים, זה דלקות עיניים, זה סינוסים, זה אלרגיות, זה התנהגויות, זה בעיות מוטוריות, זה דברים שהם למעשה השפעה וכתוצאה של פגיעה בעמוד השדרה. תראה, אתה אומר שיש גורמים חיצוניים שמשפיעים לרעה על הגב של הילדים שלנו ושלנו מבוגרים, ככה עם השנים, ואני אומרת, מניפולציה נראית לי גם אחד הדברים הכי לא טבעיים שהגוף יכול לעבור. נכון. ויש לכן טכניקות שהן טכניקות לילדים, הן עדינות, הן נלמדות, יש כירופרקטורים שהם מתמחים בזה. וחלילה לא לטפל בילד שלא אצל כירופרקטור כמובן, שזה עמוד שדרה, צריך ככה למצוא אנשים שמוסמכים ויודעים טוב את העבודה, זה נורא חשוב. לצערי הרב במדינת ישראל יש הרבה שרלטנים שהם טוענים שהם כירופרקטורים. אז זהו, זה אחד הדברים שהכי חשוב לבדוק. מה תדגים על בתך דניאל? אני פשוט אבדוק אותה, אני אטפל בה במכשיר קינטי שהוא מאוד עדין, וכולם יוכלו לראות איזה כיף לילד קטן שמקבל טיפול בעמוד השדרה, ודניאל היא ילדת כירופרקטיקה, היא למעשה טופלה אחרי 48 שעות שהיא נולדה. וואו. אז היא יודעת, she knows the job. נכון. יאללה, בוא נעשה. בואי תשכבי על הבטן, lay down on your tummy. מקצוענית. אוקיי. You ready? לצערנו אין לנו הרבה מדי זמן. אין הרבה זמן. אנחנו מסתכלים על אורך הרגליים, אנחנו בודקים אם רגל אחת מופיעה לפחות קצרה יותר. מה זה? זה מכוון קינטי, הוא מאוד עדין, הוא יוצר סטימולציה עצבית במקאנו-ריספטור שמייצבות חזרה את המפרק. הילדים נורא אוהבים את זה, הם למעשה חושבים שזה מדגדג, זה כיפי. דניאל, look up. Back down. Okay, look down to your tummy. Tummy. Back down to the middle. Okay. עכשיו, מה אתה מודד? אני רואה שאתה כל הזמן... למעשה מה שאני אעשה זה מעין פעולות מסוימות שמפעילות יחידות מוטוריות מסוימות, ולפי זה, דניאל, look down, ולפי זה, אם הרגל מתקצרת, זאת אומרת שיש רפלקס. היא שרה, את רואה שהיא מאוד מרוצה מהעניין. טוב, היא באמת נולדה לזה, נראית לי מבסוטית. רגע, יש לי רעיון.
אז אני רק שוב אגיד את זה ואגיד את זה 100 פעמים. אם כן אתם מחליטים לעשות טיפול כזה או אחר, בבקשה תמצאו כירופרקטים מוסמכים לעניין. דניאל, רוצה לאכול איתי? יאללה, אנחנו באותו גיל, מה? Did you have fun? היה כיף? כן, היה כיף, בטח, ובטח גם שעשו לנצנצים. תני לי יד. בואי תכירי את טל, השף שלנו. יאללה. היי. שלום דניאל. מה העניינים, הכל בסדר? בזהירות, יש. גם אבא מוזמן. גם אבא מוזמן. ברור. למה לי זה אוהר מזה רק? חם. קוראים לו דאדי. דאדי קורא, את קוראת לו דאדי. רגע, אז אולי תרים את דניאל, כי שיראו אותך.